צריך להסתרק, לסדר את השיער. בגלל שאני לא מסורק אתה אומר? אבל אין לו שיער כמעט בשביל להסתרק. מצד לצד. אין אחי, אין לו כמעט שיער, יש לי 8 שערות, למה להגיד לו ככה? זה המיטב שעשיתי עם השערות האלה. זה הסוף של השיער שלו, עוד שנתיים אין לה כלום. אתה עושה זה, לו את זה תדע דווקא. לך, זה מה שנקרא מחזה רגעי השיער שלי. אני מסתכל, אסור להסתכל בעדשה. זה הנקמה של המניאק הזה על המילואים, 12-12 תחנתי לו את התחת, ותראה מה אנחנו נוקם בי. נכון, עכשיו לוקח אותו למרוץ המיליון. כן, יש לי קצת בעיה עם טיסות, אבל אנחנו נדבר על זה זה כשנגיע. חלק מהנקמה, אני בטוח שכל הפלוגה אני אעשה את זה, אם יש באוטובוסים ובריקשות, לראות את ההתעללות. בכיף, טוקטוקים אני בכיף לראות גם את זורק. הקושי, מניאק. לראות אותו מזיע. באמת אחי, לא סרקתי. חלה נסתרק, דיברנו על זה. וזהו, זה גלעד. ניר, אני ניר. יש לנו שם או שאנחנו בלי שם? אנחנו אקו ולוגי, חשבתי על זה. אקו ולוגי? כן, יפה, כי אתה כי אתה תגיד, אני אקולוגי. בוא'נה, אתה חכמן, אתה חכמן. ולא יהיה בדת. כן, לא יהיה בעד, תדע לך, זה לוקח חזק. אקו ולוגי. כן. קצת פלצני עוד זרמתי. בסדר, נו, זה מה שבא לי. וזהו, אנחנו באים לקחת את המיליון. שזה לא מיליון, בוא נדבר על זה תכף. זה חצי, 375, כל אחד. קראו לזה המרוץ לחוויה. סוגר לי את המינוס. את הפינות. דש בבית, נשיקות, תודה שבאתם. ביי.